זה לא בדיוק טאפינג, זה חצי אינץ' כבר יש לך מחט בפנים. אז זה קצת, אני אראה לכם. זה לא... אוקיי, heart channel. יש לי מישהו במקרה את הספר כדי שאם אני אשקע. אבל זה לינגדאו. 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 כן, נכון. צ'ינגלינג. זה שוואן משהו, ג'יט שוואן. אוקיי, פה לא זה רשום. אני יודע שאתם לא יכולים לקרוא שום דבר, זה בסדר. אתם לא תוכלו לקרוא שום דבר מה שאני אכתוב. אוקיי, עכשיו, למה אני עושה את זה מ-9 עד 1? אוקיי, במקום 1, כי יכול צריך להיות מ-1 עד 9, נכון? אתה לא יכול להתחיל עם הלב, אם אתה רוצה להיכנס ללב, אתה צריך דיפלומטיות להגיע, נכון? אז נכון שהצ'אנל הולך ככה, אבל אם אנחנו נתחיל כאן, אנחנו נגמר הסיפור. כן, זאת אומרת, אנחנו הגענו כבר לאן שרצינו. עכשיו, גם תסתכלו, איפה בא המרידיאן הזה? ה-heart channel הוא כאן, הוא מוסתר, הראשון. כן, זאת אומרת, יש כאן משהו מעניין. עכשיו, heart channel, כמה שהוא מוסתר, כי רוב האנשים לא הולכים ככה, כן, זה קצת מוזר ללכת ככה. רוב האנשים הולכים ככה, אז אתה לא רואה את ה-heart channel שלהם, אתה רואה את ה-lung channel שלהם, מהינים. ים זה משהו טוב. עכשיו, מצד שני אתה יכול לראות, זה ה-heart channel, נכון? זה מאוד ברור. heart 2. אתם יכולים ממש לראות את זה, ודרך אגב אותו דבר עם ה-A כאן. עכשיו, מאוד מעניין כמה יש כאן, כל כך הרבה נקודות. למה? מכיוון שבסין, סין העתיקה היה בימי המלך דוד ומשהו, איך היית מבטא את הלב שלך, אם היית אינטלקטואל, כן? אתה עושה קליקרפי. אז זה הכל תנועות של הריסט. וזה נורא מוסר שיש גם כל מיני נקודות באחר, מאיפה הם ימצאו את זה? למה? דרך אגב, למה הם ימצאו כל כך הרבה נקודות ליד האוזן? למה גולדברג צריך להסתובב פעמיים על יד האוזן? וחוץ מזה יש את הטריפל וורמר, בנוסף לזה. אתם זוכרים שמבחוץ להגיע פנימה, שזה שני המרידיאנים של השער ים. אבל איך אנשים קיבלו אינפורמציה לפני 2000 שנה? הם לא קיבלו את זה דרך העניין. אנשים לא קראו ספרים. נכון שבסין כבר היה דפוס. בימי מרקו פולו כנראה, ואז גוטנברג התחיל להדפיס את זה. בסין כבר הדפיסו לפני. אבל רוב האנשים לא ידעו. כל הקשקושים האלה, אתם יודעים מה זה? אפילו באנגלית או בעברית אנשים לא קראו כל כך הרבה לפני 300 שנה. זה רק היום כולם קוראים. ולא לדבר על טלוויזיות וכל מיני משחקים כאלה, כן? אנשים שמעו. זה היה oral tradition לפני זה. כל מי שידע משהו ידע בגלל שהוא שמע, לא בגלל שהוא ראה והוא קרא. אז לכן תחשבו, למה אין לנו כל כך הרבה נקודות על יד העיניים, יחסית? זה לא כי... הסינים לא אכפת להם, מה? יש לך ברוז על העין, מה אכפת לי? אני יכול לשים, לא נקודה, אני יכול לשים אני משוכנע שיש אקסטרה פוינט בתוך העין. אני משוכנע שיש באיזשהו ספר אפשר למצוא את זה. זה סיני, באמת, מה? לא, על הטנג יש נקודות, למה שלא יהיה בתוך העין? מה אכפת להם? ואחר כך ידעו, לא, זה רק למוקסה, או משהו כזה, יש להם כל מיני סיפורים כאלה. אפשר, אבל מכיוון כשהרעיון של המרידיאנס התחיל, כל האינפורמציה באה מכאן, ואיזה אינפורמציה? זה אינפורמציה שבאה מבחוץ, פנימה, זה שער ים. לכן השער ים שייך לאוזן. אוקיי? טוב, נחזור למה החארט. אז מה שאנחנו רואים בחארט זה שהוא צמוד, שיש לו הרבה נקודות איפה שאפשר לבטא. עכשיו, ואנחנו נתחיל אותו, אנחנו נלך אחורה, מכיוון שאנחנו מגיעים ללב. אנחנו מתחילים ב9 נקודות, להארט 9 קוראים שאו צ'אנג. שאו זה קטן, כמו השאו הזה. וצ'אנג
זה, המרידיה של הצ'אם עצמו אומר לרוץ, כאילו, אבל כשאתה חושב מבחינה רפואה סינית, מה זה צ'אם? צ'אם זה אדם. אדם מכיל את הרגשות, ומחשבות, נכון? הוולד הוא הסאבסטנס של המחשבה. זה מה שאנחנו רואים ברפואה סינית, נכון? אז אני מתחיל לעשות משהו כמו הג'או היי, אני מתחיל להסתכל על הצ'ונג שלי, על הדם שלי, על המחשבות שלי, על הרגשות שלי. זה ההתחלה של המסע הספיריטואלי. אני מתחיל לראות מי אני. מה המחשבות שלי? 8, שאו, פו. מה זה פו? זה כמו הפו עודף. פו זה להחליף, יש בן אדם עם יד, הם מחליפים משהו, אוקיי? מתחת לגב. כן, אתם למדתם פו, זה כמו Exchange Palace, משהו כזה, Mansion? מה למדתם פו? למשל, למדו 16, פעם פו. מה זה הפו הזה? אחד. ארמון, אחד. ארמון, אוקיי. זה לא ארמון, כי יש כל מיני... זה גם, יש מיליון, כל מיני... אבל זה היכל שיש בו, זה כמו בשוק, זה כמו ששמים אוהל בשוק, זה סוג ההיכל שלו, זה לא ההיכל של, זה משהו שיש שמחליפים בו משהו, אוקיי? זה לא סתם שוק מקורן, שוק מקורן, שוק מה? מקורן, בסדר. התקרה לא משנה, מה שחשוב זה השוק, זה שמחליפים כסף, ההחלטה של זה מה שחשוב. התחלתי להסתכל על מי אני ומה הרגשות שלי, ועכשיו חשבתי, אולי אפשר להחליף אותם. אולי אני לא צריך להיות בדיוק כזה. זאת אומרת, אני לא חייב להיות הבן אדם המעצבן הזה, או המתרגש הזה, או הכועס הזה, או העצוב הזה, מה שאני יכול להחליף את זה. אני רוצה, יש לי עניין להחליף. ברגע שאני מוכן להחליף, אז הגעתי הנקודה הכי חשובה אצל כולם, שם מן, כן? 7. מה שהגעתי בסך הכל זה לשער, מן זה שער, הגעתי לשער